רוצה סלפי בדיקת דם שאתה מושיט תבריד. אני מעדיף את הסלפי הרגיל. בא לי איזה כוסית משקה, ככה. אתה קודם... כשאתה מוריד כוסית זה בשתי שלבים. זה פה כאילו... בולע, אתה לא יכול... אתה גם... בא לי גם... קינוח, איזה פודינג. לא, ג'לי, בא לי ג'לי. בא לי כוסית אלכוהול, לדפוק את הראש. ואיזה קינוח ג'לי טוב. אבל אין לי כוח לשני כלים שונים. אני רוצה בכלי אחד, גם כוסית אלכוהול וגם ג'לי. אני אוכל את החרה הזה.